תפעיל את הסרט, קיו ליאור, בהצלחה לכולנו. כבר הרבה שנים אני מנסה להבין, האם אני בתוך החלום שלי, או אולי זה חלום חדש? עצור מוזיקה, תנסה לומר חלום אחר, זה יעבוד יותר טוב. נמשיך. האם אני בתוך החלום שלי, או אולי זה חלום אחר? ב-1898, אחרי שהקיסר הגרמני והסולטן לא קיימו את הבטחותיהם, הרגשתי שאין לי לאן לפנות. כתבתי את אלטנוילנד, ארץ ישנה חדשה, על מנת להוכיח לעצמי ולאחרים שחלומי על מדינה יהודית הוא בהישג יד. בספר חלומותיי הצילות ניצחה, והבעיה היהודית נפטרה, וארץ ישראל היא חברת מופת שמשמשת מודל לחיקוי לעולם כולו. הכלכלה משגשגת, התרבות פורחת, וכל ישראל ערבים זה לזה. אבל המציאות מכה כל חלום, לטוב ולרע. אני יודע שהיום אתם נאבקים במצוקות יומיומיות, בפער חברתי ההולך וגדל, בנזקים מחלחלים של מלחמה מתמשכת, חרדים לגורלכם. במערבולת בה אתם חיים כאן, הכל סוער. אין זמן לעצוב לבדוק מה רצינו ומה קיבלנו. אבל אם תעצרו רגע ותיקחו נשימה ארוכה, תגלו שאתם בעיצומו של נס. נס שיצרתם במו ידיכם, והוא עדיין מתרחש. אני כתבתי ספר, ואתם יצרתם מדינה. מדינה יהודית שאינה עוד המצאה ספרותית, אלא מדינה חיה ונושמת המוכרת על ידי כל העולם. בספר שלי קנתה החברה היהודית החדשה את הצ'רטר מהסולטן הטורקי. אבל במציאות, רק שואת יהודי אירופה הביאה להחלטת האומות להכיר בזכות היהודים על הארץ הישנה. איך יכולתי לראות על דעתי שהעם הגרמני הנאור, שפעם כל כך רציתי להיות חלק ממנו, יוכל לבצע דבר כזה, ירצח מיליונים, ישמיד. גם את ביתי טרודי רצחו שם. אני בטוח שלא כולכם יודעים, כי כשכתבתי את חזון אלטנוילנד, היה ויכוח אם היהודים בכלל זכאים לקרוא עם. ואילו עכשיו, ברור לכולם שאנחנו חלק ממשפחת העמים. אז פה הצלחנו. הפכנו ממיעוט נרדף לעם שיש לו מדינה. ורק זה מבחינתי היה שווה הכל. אנחנו במפה ואנחנו נשארים במפה, לא רק לספורט ולכל. במדינה הספרותית שלי לא היה צורך בצבא, אבל במציאות אתם נאלצתם להילחם. זה עוד לא נגמר. אצלי העלייה הייתה מסודרת. כל קהילה בחרה את הטובים ביותר ושלחה אותם לארץ שחיכתה להם. עם מחרשות חשמליות, עם תשתית של בתי מסחר, מבחר בתים שתכנן אדריכל קפדן. אתם נאלצתם להתגנב כגנבים בלילה, כנגד כל הסיכויים. ספינות אגוז על מרבד הקסמים, בועלים דולפין בשיכונים שצצו בין לילה, גל אחרי גל, מיליונים של עולים. חלום שהתגשם? יותר מזה, מדינת ישראל. אני אמרתי לשליטי כל העולם, תנו לנו להיות עם ונהיה כמו כל עם אחר. אבל בתוכי האמנתי שנהיה הרבה יותר טובים. המדינה שתכננתי שונה מזו שבה אתם חיים. אני התכוונתי לכונן מדינה יהודית מתוקנת, מדינת מופת, צודקת, פתוחה ומתקדמת,
אולי עוד לא הגעתם לחלום הנכסף, אבל הוא בהחלט בהישג יד. בחברה החדשה שהצעתי, הערבים תושבי הארץ היו שותפים לחזון חברתי על בסיס שוויוניות. הרעיון עדיין בעל תוקף. עם שסבל כל כך הרבה ביותו מיעוט נרדף, צריך לדעת להתייחס בכבוד למיעוט שחי בתוכו. אני תכננתי מדינה בעל לאומיות אינה מוקצנת, ואין בה גינונים חיצוניים של ריבונות ושררה. במדינה שלי לא היה תחום עיסוק כמו עסקנים פוליטיים. אתם הצלחתם להקים כאן סגנון שלטוני שאפילו אני עוד לא הצלחתי להבין אותו עד הסוף. אצלי בספר, הטכנולוגיה המודרנית חגגה ניצחון גמור, אבל אפילו אני לא העליתי על דעתי את שפע ההייטק הישראלי. השבב הזהיר בעולם, מכונות ההדמיה האלקטרוניות, כל ההמצאות החכמות של חברות ישראליות, אמדוקס, קומברס, אל-אופ, צ'ק פוינט. אתם יודעים ש-ICQ זו הברקה ישראלית? באלטנוילן גם ניסחתי רעיונות מדעיים מהפכניים, אפילו שלא הבנתי אותם עד הסוף. כמו בקטריולוגיה או יחסי גומלין בין חרושת לחקלאות, הבאטליה כתבתי. כי אני ידעתי שהכל ייתכן כאן. דמיוני? מי היה יכול לפני 100 שנים לדמיין כי מהמדבר הישראלי יצמח מחשב ההשקיה הטוב מסוגו? מי היה מאמין שעורק שטיחים מאיראן וצורף מתימן ייצאו מכשירי הדמיה רפואיים לעולם כולו? שישראלים יסייעו למדינות נחשלות באפריקה? אני אמנתי. נדמה לי שלא את אי מומר, כי מאות המחקרים הנעשים כאן, במכוני המחקר, הם רשימת האתגרים של העולם. מטבע הדברים אני מתרגש מכך שגיליתי שחלק מהמילים שכתבתי הפכו למציאות. מפעלי ים המלח, תחנת הכוח בחדרה, הנמל בחיפה, הם המחשה צבעונית לחלום בשחור לבן. אזרחי אלטנוילנד שלי צפו באופרה גרמנית, בתיאטרון צרפתי, והתמחו בענפי ספורט אנגליים. אבל במציאות, התיאטרון כאן מציג טרגדיות שייקספירית בעברית. יהיו תם צעקות. בעל. אהור. עברית, שפה מתה שלא האמנתי שיוכלו בה לקנות כרטיסים לרכבת. והיום כותבים במחזות ישראלים מקוריים. ובכלל נדמה לי שיצרתם כאן תערובת מערבית-מזרחית ייחודית. וזה אולי הסימן המובהק ביותר להיותנו עם כמו כל העמים. עם עם תרבות משלו. אלא לומר, אתם פותחים לפניי אופקים שאפילו בחלומי לא תיארתי לי. תעצרו רגע ותסתכלו לאחור. תגלו שתמיד היו פה תלונות, לא תמיד הייתה סובלנות ולא תמיד היו פה הצלחות מיידיות. בכל זאת, הייתה פה תקווה גדולה. עובדה. את כל זה אי אפשר היה לעשות בלי אמונה. פשוט אי אפשר. יסודות. אתם הכרתם את קומת הקרקע, אבל צריך להמשיך אל הקומות הנוספות. צריך לרתום עוד קרונות לרכבת החלומות. ואני כבר חזרתי ואמרתי, כל מעשה האדם בחלום יסודם ואל החלום ישוב. אז אם רק תרצו, אין זו אגדה. הזקן הזה מגרד. אז מה את אומרת עליו? הוא פשוט אגדה.